מתוכם אף אחד הוא לא יותר אמת. או כל אחד מהם הוא אמת מזווית אחרת. אף אחד הוא לא יותר אמת. כן, וכל אחד מהם הוא אמת מזווית אחרת. האמת היא שזה לא קיים בכלל. כשאתה אומר האמת היא, אתה מתכוון האמת המוחלטת? מוחלטת, רק המוחלטת. האמת המוחלטת היא שאתה לא בטוח, שאתה עצמך לא בטוח בכלל שיש הבדל בין קיים ולא קיים. מה אתה שואל? אתה שואל מה האמת. האם האמת היא שזה המשך של הקודם, או האמת היא שזה נוצר מחדש, נכון? כן. אבל אתה בכלל לא בטוח. בלי קשר למה שאני רואה. בלי קשר לקיימות שלי, אם זו האמת. האמת הזו, האמת המוחלטת, בלי קשר לזה שאני קיים או לא קיים. אני יוצא החוצה עכשיו מהמשחק לגמרי, מסתכל על המציאות. בוא, תקשיב. כשאתה שואל על משהו, האם הוא האמת, אוקיי? אתה שואל מה האמת, כששואלים מה האמת, זה אומר שיש לך לפחות שתי אופציות, נכון? כן. יפה, אתה, מה שתי האופציות פה? אופציה אחת שזה לא קיים. רגע, תמנת, זה חוק. אתה לא יכול לשאול מה האמת, אלא אם כן אתה רואה שתי אופציות, נכון? מה שתי האופציות שאתה רואה פה? או שזה קיים. כן. אם זה לא קיים, יכול להיות אופציה אחת שזה לא קיים, שזה קיים רק אצלי. אוקיי. אופציה אחת שזה באמת קיים בחוץ. אני אתן לך נוסחה, בוא נעשה את זה אחרת. אני אתן לך נוסחה, אוקיי? הנוסחה היא כזאת. אתה עכשיו שואל, אתה לוקח משהו, אתה שואל מה האמת, נכון? אבל האם אתה בכלל בטוח שיש הבדל בין האופציות? אתה, יש לך כמה אופציות, ואתה אומר, תגיד לי, מה האמת, נכון? אבל כאילו אתה כאילו, שאתה אומר מה האמת, זה כאילו אתה כבר משדר, שאתה כאילו כבר בטוח שיש הבדל בין האופציות, אולי גם אין הבדל בין האופציות. אתה אומר, רוצה לדעת את האמת, נכון? נכון? אתה איתי? כן. ואתה אומר שאתה רוצה לדעת מה האמת, נכון? נכון? כן. ועכשיו אתה בא בלב נקי, נכון? כן. אתה אומר, אני רוצה באמת במקום אמיתי, אני רוצה לדעת מה האמת. אבל אתה לא בא בלב אמיתי עד הסוף, למה? כי כשאתה שואל מה האמת, אתה כבר מניח שיש, שאתה אומר, תראה, אני רוצה לדעת מה האמת בנושא הזה, אבל זה שיש הבדל בין האופציות, זה אני כבר בטוח. אז זה לא באמת, אתה שואל מה האמת. אתה הבנת מה אני אומר? אני כמו נגיד, זה כמו נגיד שהילד שלך ישאל אותך, תגיד לי, מה האמת? שאתה מעדיף לתת לי את הרכב או את הבית? מה האמת? תגיד לו, מה אתה מדבר בכלל? אני אגיד לך, לא, אני רוצה לדעת את האמת, אני רוצה את האמת, מה אתה מעדיף, לתת לי את הבית או את הרכב? אגיד לך, מה הקשר? אתה באמת, אגיד לך, לא, אני אבל אומר לך שאני רוצה את האמת, באמת אני רוצה לדעת, מה אתה רוצה, את זה או את זה? עכשיו, אתה אומר לו, אתה באמת רוצה את האמת? אני אומר לך, כן, אז תגיד לו, אז למה לא תשאל אם בכלל אני רוצה לתת לך משהו? איך הגעת לזה כבר, אתה שואל אם זה או זה? אתה מבין? עכשיו, אתה אומר, אני רוצה לדעת מה האמת, זה האמת או זה האמת, אבל מי אומר שיש הבדל ביניהם בכלל? אתה אומר, לא, אבל זה שיש הבדל ביניהם זה ברור. איך זה ברור? אני מרגיש שיש הבדל. ואתה בטוח שזאת האמת? לא. אז תשאל על זה. אבל אני גם לא בטוח שאין הבדל ביניהם, שזה גם בטוח. אתה שואל שאלה, נכון? אתה שואל שאלה. עכשיו, כשאתה שואל שאלה, אתה משחק אותה כאילו אתה רוצה את האמת. נכון? אבל אם אתה רוצה את האמת באמת, אז למה, מי אמר בכלל שיש שאלה? אתה מבין? מה אתה מבין? אני מבין שאני לא יכול לבוא עם הנחות יסוד שהן לא נכונות. אתה יכול, אבל... שאלה. אני יכול, אבל זה לא יהיה אמיתי. אבל אל תצפה לתשובה מדויקת, אתה תקבל תשובות עקומות. לכן אני אמרתי לך, אל תשאל שאלה, עד שלא תהיה בטוח שהנחת יסוד שלה נכונה. אני אשאל שאלה אחרת. אתה שמעת מה אמרתי? כן. אוקיי. אני שמעתי שאני צריך לבדוק את הנחות היסוד לפני שאני שואל שאלה. נניח, לא אמרתי את זה, אבל נניח, אמרתי משהו דומה. יש איזה רעיון? יש לך ש... רגע, אתה עכשיו הולך ליישם את מה שאמרתי, שאתה לא שם על זה במשך השאלה הבאה? לא, לא, אני משתדל. אוקיי, אוקיי. לא, אתה... אז אתה אין לי משתדל, שאלה. לא אתה מה זה משתדל. אין לי שאלה. אין שאלות, לפי מה שאומר, אין לי מה לשאול. זה לפי מה שאני אומר. אין לי מה לשאול, הכל מבוסס על איזה הנחת יסוד. אם הנחת היסוד, אני כלום, אין לי שאלות בכלל. יש לך שאלות? יש לי שאלות שהן מבוססות על הנחות יסוד שלא בדקתי אותן. עדיין. אז אולי תבדוק אותן. אני אבדוק אותן, כן. אבל יש שאלה אחרת. אין לי שאלות. אין שאלות. לא, ומה האמת? האמת ש...
הכל בסדר, אין לי שאלה. לא, לא ברצינות. כל שאלה היא הרי מבוססת על משהו. היא מבוססת על איזו הפרדה, היא מבוססת על משהו. אם אין הבדל בין המשהו הזה למשהו... אני אמרתי שאין הבדל. יכול להיות, אבל לא בדקתי שיש הבדל. יפה. כל עוד לא בדקתי, אז זו תשובה. יפה. ואם אתה שואל שאלות לא מבוססות, אל תצפה לקבל תשובות מוחלטות. אתה עומד מול אלוהים, אומר לו, יש לי שאלה. אני רוצה תשובה, זה אומר לך, זה תשובה כזה מנפנף אותך, אתה אומר, אבל התשובה לא מספקת אותי, ברור, כי שאלת שאלה עקומה. אתה אומר, לא, אני עכשיו רוצה תשובה מוחלטת, אוקיי, אז בוא תבדוק אם השאלה שלך בכלל נכונה. לא חוכמה סתם להגיד, אני רוצה תשובה שלא בטוח שהשאלה נכונה. הבנו אינסטנקטיבית, כל פעם שיש לך שאלה, תבדוק האם השאלה נכונה. לא מה התשובה, לא יודע מה התשובה, לא אכפת לי מה התשובה, לא מעט לי מה התשובה. קודם כל, בונים בטוחים שהשאלה נכונה, בטוח בכלל שיש שאלה. אז אני יכול להגיד, כן, יש שאלה. מי אמר, עכשיו, כל שאלה מבוססת על הנחת יסוד, כל שאלה. נגיד ששואלים איפה זה ירושלים, זה מבוסס על הנחת יסוד שיש מקום כזה ירושלים, ושיש הבדל בין ירושלים לפה. כל שאלה, לא משנה מה השאלה. השאלה מה השעה עכשיו מבוסס על הנחת יסוד שיש דבר כזה שעה ושיש הבדל בין השעות. כי אם אין הבדל בין השעות, למה אתה שואל מה השעה? כל שאלה מבוססת על הנחת יסוד. כל שאלה לא משנה מה השאלה. אז אם אתה רוצה תשובה מוחלטת, תחפש האם השאלה בכלל נכונה. אני לא אומר ששאלה לא נכונה, אני רק אומר שתבדוק האם השאלה נכונה. אתה בטוח שיש שאלה, אולי אין הבדל. אם אין הבדל, אז זה סימן שיש גם שאלה. אם אין הבדל, זה סימן שיש גם שאלה, וגם אין שאלה. תני דוגמה לשאלה, תני דוגמה לשאלה. דוגמה לשאלה? אולי נדבר בסיסמאות, תני דוגמה תגיד. בוא נניח עם על הקיום. כן, מה איתו? מה את רוצה לדעת עליו נגיד? בוא נניח, אני רוצה לדעת אם אני קיימת. אוקיי, או? או מה? יכול להיות שאת לא קיימת? יכול להיות. אז מה את רוצה לדעת, אם את קיימת או לא? אז יש שאלה, לא, דיברנו על שאלה. מה השאלה? אני רוצה לדעת אם יש שאלה או אין שאלה. עוד פעם, מה את רוצה? עוד פעם. אני רוצה לדעת אם יש שאלה. את, יש לך שאלה. נגיד, את רוצה לדעת האם את קיימת או לא, נניח. אוקיי. זאת אומרת, שמה בטוח לך? שיש הבדל בין קיימת ללא קיימת. עכשיו רק מה שנשאר זה לדעת אם את קיימת או לא. אבל מי אמר שיש הבדל בכלל? מי אמר שאין הבדל בכלל? אני אמרתי שאין הבדל? שמעת אותי אומר שאין הבדל? אני שאמרתי שיש הבדל. לא יודע, אז את סתם שואלת, כן, אמרת שיש הבדל. כשאמרת, האם אני קיימת או לא, זאת אומרת, את כאילו רוצה שאני אסכים איתך שיש הבדל. רגע, אם אני מסכימה שאין הבדל... לא, לא יודע, את לא צריכה להסכים על כלום. אני רק אומר, כשאת אומרת האם אני קיימת או לא, זה כאילו יש בזה הנחת יסוד שיש הבדל ביניהם. אוקיי. כי אם אין הבדל ביניהם, אין שאלה האם את קיימת או לא. זה כל מה שאמרתי. למה? למה אין שאלה? שאלה? למה אין שאלה? את שואלת, יש לנו שאלה, האם זה הגיוני לשאול מה האמת? העת הזה. הוא פה או שהוא פה? מה את חושבת? מה התשובה לשאלה? גם וגם. מה? כן. את הבנת השאלה בכלל? הבנתי. תסבירי לי את השאלה, מה השאלה? שאלת אם העת הוא פה או פה? אוקיי, יש פה עת אחד או יש פה עת אחד? מה האמת? מה התשובה? מה התשובה? יש פה עת אחד או עת אחד? אין הבדל. אין מה אין הבדל? מה התשובה שאלתי? לא יודע, אני שואל אותך מה התשובה. אז יש פה עת אחד או עת אחד? מה האמת? יש פה עת אחד. באמת? אולי יש פה עת אחד. איך את יודעת שיש פה עת אחד? אולי יש פה עת אחד. איך את יודעת? אני יודעת שיש פה עת אחד. לא נכון, אולי יש פה עת אחד. תקשיבי, אני שואלת אותך שאלה. האם יש פה עת אחד או עת אחד? מה התשובה? אוי, נו, אני לא יודעת לענות את שאלה כזאת. מה? אני לא יודעת לענות את שאלה כאלה. למה לא? למה? שאלה פשוטה של כיתה א', את אחד או את אחד, מה את לא יודעת? מה אמרת? איך? אני שואל שאלה, את רואה פה את? את, את רואה פה? אנחנו מסכים שיש פה את? כן. עכשיו אני שואל שאלה, יש פה את אחד או את אחד? מה התשובה? אני לא יודעת.
איך את יודעת? אולי יש פה את אחד? איך את יודעת? אולי לא נכון, אולי יש פה את אחד. למה את אומרת שיש פה את אחד? אולי יש פה את אחד? מה? אני שואל שאלה, מה התשובה? לא הבנתי אותך. מה התשובה? אני לא מבינה את השאלה. מה? אני לא מבינה את השאלה. אסביר לך עוד פעם. את רואה פה את? כן. אני שואל אם יש פה את אחד או את אחד. מה התשובה? בבית המשוגעים. מה התשובה? התשובה שאני לא מבינה את השאלה שלך. אני לא מבינה מה אתה שואל. אני שואל אם יש פה את אחד או את אחד, מה לא ברור לך? אתה אומר את אותו דבר. זה אותו דבר? כן, אתה אומר את אותו דבר. אז מה התשובה לשאלה? יש פה את אחד או את אחד? ששש. מה התשובה? יש פה את אחד או את אחד? מה התשובה בסוף? יש פה את אחד או את אחד? שאין הבדל. מה אותו דבר? שזה אותו דבר, שאין הבדל. אולי זה לא אותו דבר. זה אותו דבר. אולי לא. אולי לא? אולי לא? אני לא אתמקד איתך אבל עכשיו באולי לא. אבל מה שאני בא להגיד, שבשביל שתהיה שאלה, צריך שיהיה הבדל בין שתי האפשרויות. נכון? אם אחד ואחד זה אותו דבר, אז אין שאלה, נכון? נכון. אז את שואלת האם אני קיימת או לא קיימת, זאת אומרת, שמה בטוח שיש הבדל בין קיימת ללא קיימת, נכון. עכשיו זה או זה. כן. אבל שייך לשאול, האם אני קיימת או קיימת, יש תשובה לשאלה הזאת? לא. יפה, האם אני לא קיימת או לא קיימת, יש תשובה לשאלה הזאת? לא. למה לא? כי אין שאלה, נכון? נכון. ושאת אומרת, האם אני קיימת או לא קיימת? אתה אומר, טוב, זה שאלה. אבל מה בטוח לך שיש הבדל בין קיימת ללא קיימת? מי אמר שיש הבדל בכלל? את הבנת אותי? אני חושבת. מה את חושבת? אני אגיד לכם במשפט, מי שמסוגל לא להבדיל בין קיים ללא קיים, גם מסוגל להבדיל בין קיים לקיים, או בין לא קיים ללא קיים. מי שמסוגל לא להבדיל בין קיים ללא קיים, מסוגל גם כן להבדיל בין אחד לאחד, או בין שתיים לשתיים. נגיד, דוגמה, אפס ואחד יש הבדל, נכון? אחד ואחד אין הבדל, אפס ואפס אין הבדל. אז אני אומר כזה דבר, מי שמסוגל לא לדעת מה ההבדל בין 0 ל-1, מסוגל לדעת מה ההבדל בין 1 ל-1 או בין 0 ל-0. כן, אם המוח שלך מסוגל לא להבדיל בין 0 ל-1, אז הוא גם מסוגל לקחת את אותו 1 ולהבדיל, להגיד לו, זה 1 אחר. על אותו 1? הוא יכול להבדיל? אנחנו מדברים עלייך. כי המוח שלך הוא לוקח דבר שאין הבדל, הוא אומר, יש הבדל. המוח שלי לוקח דבר ואומר, יש הבדל. לא משנה עכשיו, תחזרי אחורה. אני רק לפני כן, אני אחזור עוד פעם, אני מסביר לכם, מי שיש לו מוח גמיש, שמסוגל לא להבדיל בין 0 ל-1, המוח שלו מספיק גמיש לקחת את אותו 0 ולראות אותו כמו שני אובייקטים שונים, למרות שזה אותו 1. כמו שבנם בטוח שיש הבדל בין 0 ל-1, ומי שיש לו שכל מחוץ לשכל יכול לא לראות הבדל, אז ככה גם המוח שבטוח שאין הבדל בין 0 ל-0, אז מי שיש לו שכל מחוץ לשכל יכול לראות הבדל. כי זה אותו דבר, בוא נגיד לקחת 0 ולראות אותו כשני מספרים, זה קשה בדיוק כמו לקחת 0 ו-1 ולראות אותו כמו מספר 1, זה אותו רמת קושי. זה האחדות. לראות את ההבדל בין ה-0 ל-0, זה בעצם לחיות בחוויה של אחדות. ככה אתה חי בנפרדות למרות שאתה באחדות. כן, עכשיו בוא נחזור אחורה בסיפור. כשאת שואלת שאלה, כל שאלה מבוססת שיש שתי אפשרויות. אם אין לפחות שתי אפשרויות, אין שאלה, נכון? אם יש רק אפשרות אחת, שואלים מה זה? כמו נגיד, את שואלת, בא לי להיות במציאות אחרת, יש רק מציאות אחת, אין מציאות אחרת. עכשיו, השאלה מתחילה ברגע שיש שתי אפשרויות, אוקיי? עכשיו, מה שצריך לעשות זה לבדוק האם אני בטוחה שיש הבדל בין האפשרויות. להתחיל משם. אני אומר לכם שמי שיקח שאלות, ושאלה, אם אני בטוח שיש הבדל בין השאלות, לא תהיה לו שום שאלה. עכשיו, מי שלא ישאל מי אמר שהנחת היסוד נכונה, הוא אף פעם לא יגיע לתשובה מוחלטת. ומי שישאל מי אמר שהנחת היסוד נכונה, האם אני בטוח שהיא נכונה, הוא גם לא יוכל לשחק את המשחק של החיים. כי המשחק של החיים בוסס על הנחות יסוד. נגיד שהמוח שלך אומר לך, מה אני אקנה לילד שלי ליום הולדת? הוא אומר לו זה או זה.
אם את תשאלי את עצמך מי אמר שיש לו יום הולדת, מי אמר שיש הבדל, מי זה, לא תעשי כלום. לכן כדי לחיות את החיים צריך להאמין למוח ולהגיד, טוב, בוא נניח שהשאלה נכונה, בוא נחפה תשובה. אוקיי, אבל אם המוח שלך נגיד לך, רגע, מי אמר שזאת המתנה הנכונה? מי אמר שזאת המתנה הנכונה? והוא התחיל לשגע אותך, אז תגיד, טוב, אני רוצה לדעת מה האמת המוחלטת, מה אני צריכה לקנות מתנה? יפה. אז אם את רוצה אמת מוחלטת, תבדקי מי אמר ששאלה בכלל. כל פעם שהמוח רוצה משהו מוחלט, צריך לבדוק את הנחת יסוד. המוח אומר לך, מה כדי לעשות את זה או את זה? עכשיו, אם אתה תגיד לו מי אמר שיש שאלה, אתה לא תעשה לו את זה ולא את זה. אוקיי, אתה רוצה לשחק את המשחק, לך תעשה את זה או את זה. אבל אם אתה תתחיל להגיד, רגע, אני רוצה להיות בטוח, מה עדיף זה או זה, אתה תמשיך. אבל אם תגיד לו, אני רוצה להיות בטוח, בטוח מה האמת, תקשיב, בטוח, בטוח האמת, תבדוק מי אמר שיש שאלה בכלל. תלך אחורה, מי אמר בכלל שיש שאלה. אתה לא יכול למצוא, אז עדיין, לא, לא, רגע, תעצרי. אם אתה מוצא שאין שאלה, עדיין יש שאלה. כי נגיד, מצאתי שאין שאלה, זה בעצם מצאתי שיש הבדל בין אין שאלה ליש שאלה. ואז המוח שלך ישאל, מי אמר שאין שאלה? אולי יש שאלה. אם אתה מוצא משהו, אתה עדיין בהנחת יסוד. לא משנה מה מצאת, אם מצאת משהו, אתה עדיין בהנחת יסוד. תמיד יש לו ההפך. אז מה זה מצב של אין שאלה? כן. אם היית פה קודם, היית מבין, נתת דוגמה. אבל אז כשאפילו אם אתה בבלקאוט, אז אתה לא יודע בכלל שאין שאלה. לא, גם לא יודע, יכול לדעת שאין שאלה. עדיף, לא? אתה לא יכול לדעת כלום, אם יש שאלה או אין שאלה. זה עדיף, לא? זה עדיף? באיזה מובן זה עדיף? שאם את יודעת משהו, תמיד יש שאלה. לא משנה מה את יודעת, יש שאלה, וזה באמת לא משנה מה את יודעת. את יכולה לדעת שאין שאלה, את יכולה לדעת שיש שאלה, לא משנה מה את יודעת, יש שאלה. לא משנה מה את יודעת, את תקועה עם שאלה כלשהי. אפילו אם את יודעת שאין שאלה, עדיין יש לך שאלה, מי אמר שאין שאלה? לא משנה מה את יודעת. עצם זה שאת יודעת, את בבעיה, כי המוח אומר, אולי יש חיסרון, אולי זה לא נכון. אלא אם כן, את לא יודעת כלום. אבל אם אני לא יודעת כלום, אז גם אני לא יודעת שאני יודעת. את לא יודעת כלום. אני לא יודעת גם שאני לא יודעת. נכון, יפה. נו, אז? אז למה אני צריכה את זה? אל תלכי לזה, זה בדיוק מה שאני מנסה להסביר לך המון זמן. לא, אבל מה יוצא לי מזה? כאילו, מה, בתכלס? כלום. אני יכול לשאול מה? לא, תמתין אתה. סתם, מה האמת? מה האמת? אם את רוצה שיצא לך מזה משהו, אז אל תלכי לשם. כשתהי שם, גם אם יצא לך מזה משהו, את לא תדעי את זה. נכון. אוקיי? עכשיו, אבל אם את רוצה שלא יצא לך משהו, כאילו, אם את מנסה לברוח, אם את מנסה להגיע לטוב המוחלט, שם אין טוב מוחלט, אין שם כלום. אבל אם את מנסה לברוח מהרע, אז שם זה המפלט שלך. מה, את הבנת מה אמרתי? כן. השאלה מה את רוצה. אם את אומרת אני רוצה להרגיש משהו, לדעת משהו, שם זה לא הכתובת, כי שם אין כלום. אוקיי, אבל אם את אומרת אני לא רוצה להרגיש משהו, לא רוצה זה, אני רוצה לא להרגיש חיסרון. אם אני אומר המחויב שלי שאני ארגיש יתרון, אז שם זה לא עבורך, כי אין שם יתרון. אם המחויב שלך שלא תרגיש חיסרון, אז שם זה הכתובת עבורך, כי שם אין חיסרון. אבל אני לא... את הבנת אותי? לא. סליחה, לא. אז אני מסביר. אם בן אומר אני רוצה להרגיש יתרון, אז אין לך מה לחפש את המוחלט יותר מדי, כי במוחלט, אם תגיע למוחלט, אין שם יתרון. זה מושלם, אבל אתה לא תדע על זה, אז אין שום יתרון. אבל אם אתה אומר, המחויב שלי זה לא מרגיש יתרון, המחויב שלי זה לא מרגיש חיסרון. זה מה אני רוצה, אני לא רוצה יתרון, אני רוצה להיפטר מהחיסרון, לא אכפת לי מה יש, רק בלי חיסרון. אוקיי, אז לך לכלום, ושם אין חיסרון. את הבנת? כן. לא זה כאילו שאני מחווה את עצמי. שאלתי מה הבנת. שאם אני רוצה יתרון... כן. אז לא. אם אני לא רוצה כלום, אז אני יכולה... במשחק, בשכל, יש חיסרון ויתרון. מה אין שכל? אין לא חיסרון ולא יתרון. אם אתה רוצה יתרון, אתה חייב להישאר בשכל. אם אתה אומר, אני לא רוצה חיסרון, אז תלך לאין שכל. אם אתה אומר, אני גם לא רוצה חיסרון וגם רוצה יתרון, אתה בבעיה. למה? כי אין מקום כזה. עכשיו, מה האמת? שאם תגיד, עכשיו נגיד בן אומר, אני רוצה יתרון, ואני לא רוצה חיסרון, אז לכאורה בבעיה.
נכון, כי אין, כי אם אתה לא רוצה חיסרון, לך לאין שכל, אם אתה רוצה יתרון, לך לשכל, ואם אתה רוצה גם יתרון וגם בלי חיסרון, אין מקום כזה, אז אתה בבעיה, נכון? אז מה האמת? שאז אני אשאל שאלת הבן אדם, כמה אתה באמת רוצה יתרון בלי חיסרון? אם תגיד שאתה לא כל כך רוצה יתרון בלי חיסרון, בסדר, אז לא משנה, תשאר פה, הכל בסדר. אבל אם אתה תגיד, לא, אני ב-100% רוצה יתרון בלי חיסרון, אז זה בעצם להגיד, אני ב-100% לא רוצה את המצב הקיים, כי במצב הקיים זה יתרון, אין חיסרון. אז אם אתה ב-100%, אז זאת אומרת ריכוז, אם אתה ב-100% רוצה יתרון בלי חיסרון, זה בעצם להגיד שאתה ב-100% לא רוצה יתרון עם חיסרון, ואז במילה, הברת מחדל שלך זה לעוף למקום שאין בו שום חיסרון, ושם גם אין את החיסרון שאתה רוצה יתרון בלי חיסרון, ואז שתגיע לשם, אז תוכל אחר כך לשחק בהרבה סיפורים שונים. סיפורים שונים. אבל איך אתה יכול לשחק בלי חיסרון? איך אתה יכול לשחק שם בלי חיסרון? זה מה שאמרתי לך, שהשכל שלך כרגע לא יודע איך משחקים בלי חיסרון. את חייבת להרוס כדי לבנות. אפשר לבנות בלי להרוס. כן. אפשר ואת לא יכולה כרגע. או לא יודעת שאת יכולה, או חושבת שאת לא יכולה, או מה שתרצי. הבנו? את הסיפור? שנייה, אני רוצה לשאול משהו. האם מצב של אין שאלה, זה מצב מניח שקיים, אם אני אשאל את עצמי, האם יורד עכשיו שלג בסין? אבל אני בכלל לא חושב על זה. אתה חושב על זה? למה שאלת את זה? מניח, אבל יש עוד הרבה שאלות. אין שאלה זה משהו אחר. אני נתתי דוגמה, אם אני אומר לך, יש פה עת אחד או יש פה עת אחד? אתה מבין את השאלה? יש פה עת אחד או עת אחד? כמה עתים יש פה? יש פה עת אחד. אולי יש פה עת אחד, איך אתה יודע? זאת אומרת, אתה לא מבין, אתה לא מבין את השאלה, לא הבנתי את השאלה, נכון? לא מבין. למרות שאם תתרכזו טוב טוב, כשאני אומר, יש פה עת אחד או יש פה עת אחד, הוא לא מבין מה שאלתי, אבל בראש לא הוא מסוגל לדמיין מה שאלתי. הוא יכול להגיד, רגע, אולי כשהוא אומר עת אחד, הוא מתכוון לעת אחד ירוק, וכשהוא אומר פעם השאלה את העת אחד, הוא מתכוון לכחול. אתה עוד מסוגל לדמיין שאלה. אני מדבר על מצב, מה? במילה אור. לא. כשאני אומר, יש פה עת אחד או עת אחד, אז אם הוא היה מכיר רק את המושג אחד, אז הוא לא מבין את השאלה. הוא לא מבין. בגלל שהוא מכיר עוד מושגים, אז כשאני אומר, אם יש פה עת אחד או עת אחד, אז המוח שלו אוטומטית אומר, רגע, אני לא מבין מה הוא שאל, אני גם לא יכול לתת לו תשובה, אבל תיאורטית יכול להיות שהוא התכוון להגיד, שהוא אמר את המילה אחד, הוא התכוון למשהו אחד, ושהוא אמר את המילה אחד בפעם השנייה, הוא התכוון למשהו אחר. הוא עדיין מסוגל לדמיין שאלה. אני מדבר על מצב שאתה לא מבין מה השאלה, שאתה גם לא יכול לעלות על דעתך שאלה. כי כשאני אומר לו, האם יש פה עת אחד או עת אחד, אם עכשיו אמרו לך, תקשיב, אם אתה לא מסביר לי מה השאלה, יורים בך. אני אומר, טוב, תראה, יכול להיות שהוא התכוון, שהוא אמר עת אחד, הוא התכוון לעת גדול, ושהוא אמר אחר כך עת אחד, הוא התכוון לעת אחד קטן. אתה עוד כאילו מסוגל לדמיין שאלה. אני מדבר על מצב שאין לך שום שאלה, במובן שאתה אומר, אני לא יודע. כאילו, אתה לא מבין אפילו מה רצו בכלל. לא מוכן, אתה חייב להסביר לי את השאלה, תמציא שאלה. אתה אומר, לא יודע להמציא שאלה, אין לי שאלה, לא יכול להמציא שאלה, לא יודע שאלה. אז כאילו אתה גם לא יודע מה זה אחד. אתה לא יכול להגיד מה זה אחד. נכון. כי אם היית יודע רק מה זה אחד, גם לא היית יודע מה זה אחד. אם אתה יודע מה זה אחד, מה זה שתיים, אתה כבר יכול לענות על שאלה. מה אתה רצית לשאול? אז לשאול, להתייחס ל... אם רוצים היעדר חיסרון, אז המקום של היעדר חיסרון זה אין שכל. הבנתי. כן. עכשיו, אחר כך הבנתי, אבל אם בן אדם רוצה יתרון ולא שום חיסרון, מאוד רוצה נגיד, אז אני אומר אז הוא לא ירצה את ה... שואלים אותו כמה אתה רוצה את זה. כמה אתה רוצה את זה, ואז בעצם הוא לא ירצה את הרצות הקיימת. להגיד כמה אתה רוצה את זה, זה בעצם להגיד כמה אתה לא רוצה את מה שלא זה. את המציאות הקיימת. עכשיו, אז מה שאני רוצה לשאול, אז גם פה הוא מגיע, אז אמרת שהוא מגיע למקום, שאין חיסרון, בעצם, הוא מביא אותו למקום שאין חיסרון. כי המצב הנוכחי זה אם יתרון שיש בו חיסרון, זה יגיע למקום שאין חיסרון. אז השאלה שלי למעשה, זה יוצא שבעצם שתי הרצונות מגיעות לאותו מקום. שניהם מגיעים לאותו מקום. חוץ מהרצון שאומר, אני חוץ ממקום שאתה אומר, אני רוצה גם חיסרון.